אז התשובה היא כמובן לא. אחרת היינו צריכים להכשיר את כל מדינת ישראל לעבודה בגובה. אם הייתי מביא לכאן מתקין טפטי מקצועי, אז הוא היה כן צריך אישור עבודה בגובה, כי זה העיסוק שלו. ומכאן ההגדרה, אישור עבודה בגובה צריך כל מי שעוסק בגובה באופן שוטף ובמקצוע שלו. אז באופן פרטי, חד פעמי, פעם בשנה, פעם בשנתיים, אז כמובן לעלות בזהירות, אבל אתם לא צריכים ללכת לעשות קורס עבודה בגובה. אבל אם הייתי מביא לכאן מתקין וילונות מקצועי, אז הוא כן היה צריך אישור עבודה בגובה. נתראה בטיפ הבא.